לונדון. בוא נראה מה הכינו לנו. אמא, למה הכנת לנו? אמרתי שניצלים. ותראי לנו. ואורז. כן. וואו וואו וואו, איזה פסטה, כל הכבוד. מה אתה כבר אוכל? תראה את השניצלים איך הם נראים. וואו וואו, פגז. אני לא האמנתי שאני עושה. כל הכבוד, נראים פגז. טעים אדירי. כן, מאוד. אנחנו מגיעים לעניין, מה אוכלים בסירו. סטרודל, אוכלים פה אפס סטרודל. דור, סתכל אליי. אתר הקמפינג שלנו. Ich schlosse damit zu springen. הגענו לחניון באוסטריה, מחר נמשיך לסלובניה, נראה מה היא עושה לנו היום לאכול. תראי לי מה את עושה היום. הופה, היום יש שקשוקות. כל הכבוד. זה מפריע לה, היא נראית לי עסוקה פה. פסטה. מספיק טוב. הנה דורי עוזר לאמא להכין ארוחת יום שישי. אתה מערבב כאן? אתה בצל. זה הסלט. ובינתיים שמנו כבר את ה... אמא, האורזית מוכן? סוכרים על האש. אנחנו בדרך לסלובניה, עדי עכשיו נוהגת. בדרך לסלובניה יש לך איזה עוד שעה וחצי נסיעה. מה עם הילדים?